שלום, מה נשמע? כאן גרינה בלתי מפורום weblive.info. היום אני הולך להראות לכם איך לעשות מדריך קיצור כתובות ב-PHP. זה די קל, אז זה לא כזה קשה, אתם תוכלו להבין, וזה מאוד טוב כזה למתחילים. נצטרך אפאצ'י סרבר וואם ועורך PHP. רק רגע. אוקיי. נתחיל. רק רגע. ליצור קובץ אינדקס שבו בעצם יהיה הכל, לא צריך עוד קבצים. אוקיי, נתחיל לשירות רק רגע תות. אוקיי, אני לא הולך לעשות את זה כמו זה, ככה כאילו יפה עם אתם יודעים, עיצובים וכאלה, אבל זה הולך להיות מערכת רגילה. אני עכשיו בשביל המדריך לא צריך לעשות את זה ב-XHTML, אז פשוט נעשה את זה ב-HTML רגיל. נעשה את זה באנגלית נגיד, זה לא משנה, זה רק בשביל המדריך. אוקיי. עכשיו נעשה דבר ראשון טופס שיוביל לדף הזה עם דרך פוסט. נעשה עכשיו טבלה שבה יהיה את כל האינפוט בעצם. את זה אני לא הולך להסביר, אתם צריכים ידע בסיסי ב-PHP ו-HTML. כתובת לקיצור קרייט לנתנאל אדרי, שבזכותו התחלתי עם הטבלות האלה, וזה באמת אחד הדברים הכי טובים שקרו לי בתכנות, זה שהכרתי אותו. וגם טבלה זה מאוד שימושי. אוקיי, לא נעשה XHTML. בזכותו התחלתי לעבוד עם טבלאות. אוקיי. בסדר. משהו כזה. בסדר, מעולה. סבבה. עכשיו נעשה מעל הפורם, מעל הטופס, נעשה בעצם כזה דבר. if is set post submit, אני שוב מזכיר, חובה ידע בסיסי ב-PHP במיוחד וב-HTML. PHP חובה. כאן בדקנו בעצם אם הוא משתמש לחץ על הכפתור submit. אם כן, אז יהיה לנו משתנה בשם URL שהוא יהיה שווה לפוסט URL, שזה השדה שלנו. עכשיו בעצם נעשה כזה דבר, if empty post URL, הדבר הכי בסיסי. אם המשתמש לא מילא הכתובת, אז נעשה לו please fill in the address, משהו כזה. שימו כן מילה. בואו נעשה את זה שורט, מעולה. עכשיו בואו נעשה אם הוא כן מילה else. עכשיו בואו נעשה if sub, אתם תראו if sub string רגע, הסטרינג של אוקיי, כאן בדקנו if sub string, שזה בעצם פונקציה שבודק, שאמורה לקצץ במחאות. שנייה רגע, שנייה כדי שלא יפריע לי. נגיד עכשיו אני עושה sub string, עכשיו אני עושה נגיד sub string ל hello
מ-0 שזה ה-H עד ל-3 נגיד, אז זה בעצם יחזיר לי, אתם רואים 0, 1, 2, 3 עד ה-L הזאת, זה בעצם יחזיר לי הל. כן, אז עכשיו בדקנו אם ה-URL מ-0 עד 7 שזה ה-HTTP הזה, אם נגיד ה-URL שלנו הוא שווה לגוגל.com, אז אם מ-0 עד 7 משהו כזה זה לא שווה ל-HTTP נקודה עם שתי קו נטוי, אז ה-URL בעצם יהיה שווה URL, אז בעצם יהיה שווה ל-HTTP נקודה עם שתי קו נטוי נקודה URL. נגיד אם זה שווה לגוגל.com, אז מה שיקרה לנו זה URL יהיה שווה ל-HTTP נקודה עם שתי קו נטוי google.com. עכשיו אם כן יש HTTP נקודה עם שתי קו נטוי, אז זה לא עושה כלום. זה בעצם בדק אם יש את ה-HTTP הזה. עכשיו אנחנו נעשה בעצם משתנה בשם lowercase, מה זה? משתנה בשם lowercase שיהיה שווה לנו ל-array, שבו נעשה lowercase ו-uppercase שהם יהיו שווים לנו למערך array, שבו נשים ב-lowercase נשים רק אותיות קטנות, וב-uppercase נשים רק אותיות גדולות, ככה וכדומה. אז רק רגע. אוקיי, אני חזרתי, עשיתי לי פה מערך, אתם רואים? מ-A עד Z בקטן ובגדול. עכשיו נעשה משתמש בשם return, שהוא יהיה שווה לנו לכלום, שבו אנחנו בעצם נחזיר מה שיהיה בלולה, שעכשיו אתם תראו. נעשה עכשיו לולה. for I equals. עשינו פה לולה, שיש משתנה I שווה ל-0, אינדקס שווה ל-0, כל עוד שהמשתנה I יותר קטן או שווה ל-2, I יגדל. עכשיו זה כדי לעשות את ה-URL שלנו, כדי לעשות בעצם שיהיה נגיד כזה דבר. משהו כזה, שזה בעצם יהיה קיצור כתובת. אז מה נעשה? עכשיו נעשה return, שזה מה שאנחנו רוצים שיהיה הקיצור שלנו. יהיה שווה ל-lowercase, שזה המערך של האותיות קטנות, random, מספר אקראי מ-0 עד count. רגע, אני אסביר לכם. עכשיו נעשה גם לאפר, רק רגע. אוקיי. דבר ראשון, אתם רואים return, שזה ההחזרה, הכתובת המקוצרת. יהיה שווה נקודה שווה, זה בעצם, נגיד עכשיו ה-return שלנו הוא היי, אז אם אנחנו עושים return שווה לדוד, אז return יהיה שווה לדוד, אבל אם אנחנו עושים, אם ה-return שלנו הוא היי, עכשיו נעשה return נקודה שווה לדוד, אז ה-return שלנו בעצם יהיה שווה היי דוד, שזה מוסיף למה שעכשיו, בדיוק כמו ככה למספרים, רק זה מחוזות. עכשיו lowercase, מה? עכשיו כאן בתוך סוגריים זה בעצם המספר של הערך בתוך המערך, משהו כזה. נגיד עכשיו lowercase 1 זה יהיה זה, כי זה מתחיל מ-0. אז נגיד 5 זה יהיה D. עכשיו אנחנו רוצים רנדום אקראי כזה, אותיות אקראיות לכל כתובת. אז נעשה רנדום, שזה בעצם עושה אקראי, מ-0 מזה עד לסוף, עד לקאונט של lowercase, שזה בעצם זה ועוד 1, כי זה בקאונט זה מתחיל מ-1, אז אם נגיד יש לנו פה 10, אז נעשה מ-0 עד קאונט, שזה בעצם יהיה לנו מ-0 עד 11, אבל אין לנו 11, אז נוריד מהקאונט 1. מ-0 עד קאונט של lowercase פחות 1. אותו דבר גם באפרקייס. זה בעצם יכול לצאת לנו נגיד משהו כזה. A, B, C, D, E, F, משהו כזה. עכשיו למה זה אמור להיות 6 אותיות? כי המחוז חוזר את עצמה פעמיים. איך פעם אחת,
שלוש פעמים, כי i מתחיל מ-0 אז חוזר עצמו 3 פעמים. 0, 1 ו-2, 3 פעמים. עכשיו 3 פעמים יהיה lower case ו3 פעמים יהיה upper case. אז בעצם יוצא לנו 6. עכשיו נעשה כזה דבר, while is dir, חכו, רק רגע, while is dir, אם while, כל עוד שיש את התיקייה הזאת return, שיש אם יש אותו כבר, כל עוד שיש אותו, אז נעשה בעצם את הפור הזה מחדש. כל עוד שיש כבר את התיקייה הזאת שהיא קיימת. עכשיו, נעשה קצת סדר בקוד. אוקיי. עכשיו נלך לפה, נעשה עכשיו ככה. mkdir, שזה בעצם פונקציה ליצירת תיקייה. התיקייה נקרא return, שזה נגיד, כמו שאמרנו, נגיד, זה, משהו כזה נגיד. return, ואז ניתן לה הרשאות 0777, שזה בעצם נותן לנו הרשאות לעשות בה כל מה שנרצה. CH מוד, אם אתם יודעים. עכשיו, אין לנו הרבה זמן, אז מהר אני אעשה את המשתנים ואני אסביר. אוקיי, בינתיים עשיתי את המקדיר שזה יוצר את התיקייה. עכשיו נסביר מהר אדרס, שזה בעצם יהיה הכתובת של האתר שלכם, או זה, במקרה שלי זה local host זה short URL. פייל זה הקובץ, השם של הקובץ, שזה בעצם יהיה, השם של הקובץ יהיה return ונקודה, סלש, נקודה זה בעצם מחבר, סלש index.php. זאת אומרת, ה-return זה בעצם השם של התיקייה, לא של הקובץ. תיקייה, ואז זה סלש index.php. עכשיו, fopen, אנחנו פותחים את הקובץ. fopen, אנחנו עושים פתיחה לקובץ, או יוצרים אותו אם הוא לא קיים. הקובץ זה בעצם זה, התיקייה וה-index.php. W, שזה בעצם נוכל לכתוב בו, ואז אנחנו כותבים בו בתוך הנדל, שזה ממש קשור לקובץ. אנחנו כותבים בו http refresh, שזה בעצם מפנה אותנו לדף אחר. content 0 תוך 0 שניות, זה מפנה אותנו ל-URL שלנו. ואז אני סוגר את הקובץ. עכשיו מה שאני עושה זה משתנה חדש שיהיה new URL, שהוא יהיה שווה ל-address ו-return. עכשיו, new URL זה יהיה שווה ל-address, שזה הכתובת, ו-return, שזה בעצם הזה שלנו, נגיד, כן, הבנתם. עכשיו אני צריך לעשות echo new, your short URL is נקודה new URL. מעולה. עכשיו בואי נעשה את זה, נגיד נעשה google.com short URL is, בואי נעשה את זה, הופה, הפנה אותו google.com. עכשיו נעשה http google coil משהו כזה, נעשה את זה, זה יפנה אותנו לזה. נעשה web live info, עשינו כזה דבר, יפנה אותנו לזה. מעולה. אז בהצלחה לכם, אני גרינה בלתי ל-Web Live Info בלבד. אם יש לכם בעיה או משהו, או סתם רוצים לדבר, דברו איתי בהודעה פרטית או באשכול. אז יאללה ביי חברים, בהצלחה.